אחת הנבואות הקשות שהייתה בעבר, והיום ברוך השם אנחנו זוכים בהיפוך שלה, שזה חוזר חזרה, יש בישעיהו פסוק ארוך עם תכונות מופלאות של תלמידי חכמים שהקדוש ברוך הוא הסיר מאיתנו כשיצאנו לגלות. והיום ברוך השם שיבת ציון היינו כחולמים, אנחנו זוכים לראות את זה חוזר, והגמרא מבארת את התכונות, אחת מהם היא חכם חרשים. זאת אומרת, הגמרא בשעה שפותח בדברי תורה נעשים הכל כחרשים. זה נשמע לא נעים, כאילו לא שומעים. אבל הרב אמר שיש אנשים בשיעור שהם כל הזמן שותקים. אי אפשר לדעת מה קורה אצלהם, מה הולך. אבל הרב אומר, טוב, פה בשיעור הם בקליטה, אז אי אפשר שתי פעולות בבת אחת. אחר כך מקום אחר הם ידברו. אז אולי זה פירוש על החרשות, שאיך היא קשורה פה. כי זה נראה כאילו תלמיד סופג והוא לא מדבר. אבל אשרנו שזכינו לרבנו בדורנו, שכשהרב מדבר, כאילו אני מדבר, דברו לשון לנשמתי, יסד הרב. אז נעשין הכל כחרשים, כי כולם מדברים דרך החידושים והתורה והברכה של הרב. הרב גם הסביר שיש מעלה להגיד תודה במילים, זה חשוב, זה יפה, אבל תודה אמיתית זה במעשים. אם הביאו קד גדול ויפה בתור מתנה, ואחרי חודש מוצאים אותו במחסן, איזה מין תודה זאת? תשתמש בו, תשים פרחים, הנה, יש פה פרחים. אז הם עודים דרבנן. לשמור חוקיך, לעובדך, לעשות רצונך. אז זה ממש כיף שיש לנו הזדמנות להכיר תודה על הרב רק במילים וגם במעשים. והשראה. נשיר, נשיר. גם המזכרת שתחולק. ואני כחולם שמח, מתרגש מאוד מאוד מאוד, וירא כפליים להזמין את מורנו ורבנו היקר, ראש ישיבת נתיבות יוסף, לקריאה חינוכית קריאת משה, הרב שלטר. יחיד אל דגול מרבה תלמידי הישיבה היקרים והאהובים, אורחים נכבדים, חברי הנשיאות, אחי ראש הישיבה, ראש המועצה וסגנו, אביר המוקנין, מפקח קובי אמר, מוריי ורבותיי, אני אפתח ואומר, היום ראינו תלמיד כיתה י"ב, שלמד וסיים את כל הש"ס. ואומר לכם את האמת, רק לפני שבועיים לי נודע על זה, כשהוא נכנס אליי לחדר, בענווה, אמר לי, הרב, יש לי בשורה טובה להודיע. אמרתי לו, מה, התארסת? כבר בכיתה י"ב? הוא אומר לי, לא, סיימתי את כל הש"ס. מה? כיתה י"ב? וואו, זה המדהים, אבל לא רק הסיום עצמו בכיתה י"ב, הוא השתמש בכל הכלים והאמצעים, בקלטות ובשוטנשטיין, כל מה שאפשר. אבל הענווה שבה הוא אמר את זה, זה היה כאין כתר. אבל אספר עוד סיפור. יונתן פוזנר בכיתה י"ב, נכון? לפני כשלושת ושנה, כמדומני, נכנס אליי אחד מתלמידי, אחד מבוגרי הישיבה. כולו זוהר, כולו שמח. שמו יהודה הרזוני. הוא אומר לי, הרב, מה קרה, מה קרה? מה, נולדו לך תאומים? הוא אומר לי, לא. הוא אומר לי, הרב, זכיתי לסיים את כל הש"ס. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, הרב, 20 שנה, אני חולם על זה, אני סיימתי את הישיבה לפני 20 שנה. ומאז שהייתי בכיתה ת' והסתכלתי על המסיימים, אמרתי, מתי אני אסיים את הש"ס? והוא אומר, ובכיתי, כי לא היה לי זמן ללמוד. אבל את החלום הזה נצרתי בליבי. אותו חלום שרכשתי בישיבה. וכל יום אני לומד. בזמן שמתאפשר לי, ועל פי היכולת שלי.
והיום, אחרי 20 שנה, זכיתי להגשים את החלום. אז יש לנו פה יונתן פוזנר בכיתה י"ב, ויהודה ארזוני כעבור 20 שנה מאז שהוא סיים את הישיבה. המחנה המשותף הוא החלום, החזון, האהבה לתורה, לדעת את כל התורה. במקומות אחרים, בישיבות אחרות, משקיעים הרבה בהבנת חוכמת התורה. ואני אמרתי, מתי יבוא לידי והקיימנו, גם להכניס רגשות וחוויות מן התורה. ולא רק חוכמה, ולא רק שכל, ולא רק בינה, אלא משהו מהלב. ותראו איך פותחת מסכת ברכות, המסכת הראשונה שאנחנו לומדים בישיבה. דפגים על עמוד א'. אמר רב יצחק בר שמואל משמי דרב, שלוש משמרות תווה הלילה, ועל כל משמר ומשמר יושב הקדוש ברוך הוא ושועק כארי, ואומר, אוי לבנים שבעוונותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי את היכלי והגלתים לבין אומות העולם. ותניא, אמר רב יוסי, פעם אחת הייתי מהלך בדרך ונכנסתי לחובה אחת מחובות ירושלים להתפלל, ובא אליהו זכור לטוב ושמר לי על הפתח עד שסיימתי תפילתי. לאחר שסיימתי תפילתי אמר לי, שלום עליך רבי, ואמרתי לו, שלום עליך רבי ומורי, ואמר לי, בני, מפני מה נכנסת לחורבה הזו? אמרתי לו, להתפלל. ואמר לי, היה לך להתפלל בדרך. אמרתי לו, מתיירא הייתי שמא יפסיקו בי עוברי דרכים. ואמר לי, היה לך להתפלל תפילה קצרה. באותה שעה למדתי ממנו שלושה דברים, למדתי שאין נכנסים לחורבה, ולמדתי שמתפללים בדרך, ולמדתי שמתפלל בדרך מתפלל תפילה קצרה. ואמר לי, בני, מה קול שמעת בחורבה זו? אמרתי לו, שמעתי בת קול שמנהמת כיונה, ואומרת, אוי לבנים שבעוונותיהם החרבתי את ביתי, ושרפתי את היכלי והגלתי לבין אומות העולם. ואמר לי, חייך וחיי ראשך, לא שעה זו בלבד אומרת כך, אלא בכל יום שלוש פעמים אומרת כך. ולא זו בלבד, אלא בשעה שישראל נכנסים לבתי כנסיות ולבתי מדרשות, ועונים ימי שמי הגדול מבורך, הקדוש ברוך הוא מנענע בראשו ואומר, אשרי המלך שמקלסין אותו בביתו כך, מה לו לאב שיגלה את בניו, ואוי להם לבנים שגלו מעל שולחן אביו. תלמיד בכיתה ט', ביום השני, שהוא נכנס ללימוד כל הש"ס, עם מה הוא נתקל? עם בת קול שמנהמת כיונה, עם קול בכי שנשמע ברקיע, עם הקשר לאבינו שבשמיים, הקשר לקדוש ברוך הוא, שהוא כואב את כאבנו. הוא לא נפגש ביום הראשון עם שניים אוחזים בטלית, וזה אומר אני מצטיה, וזה אני אומר אני מצטיה. הוא נפגש עם הרגש, הוא נפגש עם הלב, והוא נפגש עם הקשר עם בורא עולם. ואיך מסיימת מסכת נידה, שהיא המסכת האחרונה בש"ס, בדף למד א', כאשר יוצא תינוק לאוויר העולם, בא מלאך ומשביעו, ומהי השבועה שמשביעים אותו? תהי צדיק ואל תהי רשע. והווה יודע שהקדוש ברוך הוא טהור ומשרתיו טהורים, ונשמה שנתתי בך טהוריי. אלו הם המילים שבהם פותח הש"ס ובהם מסיים הש"ס. הטהרה, היופי, הפנימי, הרגש, כל זה הוא המנוע. החוכמה זה יפה, זה נחמד, זה מרשים, אבל זה לא המנוע. זה לא מה שישאר אחר כך לשנים ארוכות. וזה החידוש שהתחדש בבית מדרשנו. וכשאני אומר טהור, הוא טהור, ומשרתיו טהורים,
היום ראינו לראשונה סרט שכולו טהור, כולו טהרה. למעשה מי שהתחיל בנושא של האומנות שהיא כולה טהרה, זה היה אחי הרב חיים עם ספריו, ספר תיאום כוונות, שהוא כולו טהרה, עד שאפילו שולמית אלוני שהייתה שרת החינוך, היא אשת שמאל ידועה, היא צלצלה אליו ולא הבינה איך הספר הזה מגיע לכל יהודי ונכנס ללבבות, בלי שיש בו אלמנטים של יצרים, בלי שיש בו אלימות, איך זה תופס את האנשים. והייתה צריכה להבין שבתוך תוכו של עם ישראל יש משהו טהור. והטהרה גוברת על הכל. כל היצרים הם הכל חיצוני. הכל זה דברים חיצוניים. הקנאה, התאווה והכבוד, הכל חיצוני. הטהרה הפנימית היא זו שבעצם מושכת, דוחפת, מרוממת, נותנת חזון והשראה. והסרט הזה שראינו כולו טהור, מתחילתו ועד סופו. אין בו אלמנטים של אלימות, אין בו אלמנטים של יצרים, אין בו את כל האלמנטים של הסרטים. ואף על פי כן, בהוד שבו ובתואר שבו, הוא קוסם ומקסים. ומי שערך את הסרט הזה, ומי שהשקיע כל כך הרבה, הוא אלעד מוקדס. אבל אתם רואים אותו כיצד הוא השקיע את כל כולו ואת כל אהבתו לתורה בסרט שהוא ערך. אבל אלעד מוקדס, במשך שנים, הוא היה שתקן. הוא לא סתם אמר, הכל נעשים כחרשים. היה מסתכל אליי ומחייך. בישיבה הגבוהה, בכל פעם שהייתי דורש קרוב לשלושת רבעי שעה עד שעה, סעודה שלישית, 10 דקות אחרי צאת השבת, היה מגיש לי בכתב מודפס את כל סיכום השיחה כמעט בחרוזים. זאת אומרת, מה שראיתם כאן זה בעצם ראיתם את מעיינה של תורה שהוא בוקע דרך האומנות. האומנות, תדעו לכם, כל התורה כולה היא לא רק כלי אומנותו של הקדוש ברוך הוא, אלא היא כולה עשויה ביד אומן. ולא רק התורה שבכתב, גם התורה שבעל פה. רבי שמעון בן יוחאי אמר שרבנן דמתניתין, כל תלמודא דלהון על רזה דאורייתא סידרו לה. זאת אומרת, כל המערכת כולה, יש לה מערכת נגלית ויש לה מערכת נסתרת שעליה היא בנויה. אבל האומנות יש בה סכנה. ולכן עם ישראל התרחק מן האומנות, התרחק מן התא הזה ועבר לתא שמה. והרוב סביב שמה ישראל, השם אלינו, השם אחד, כי לא ראיתם כל תמונה, אין תמונות. לא תעשה לך פסל. ומדוע? מפני שהדבר החזותי הוא, יש לו השפעה אדירה, הוא מהלך קסם על האדם. ואם עושים טעות אחת, הרי בסופו של דבר אנחנו עלולים לקלקל יותר מאשר לתקן. אז בעוצמה של האומנות, התורה שמרה אותה לקודש בלבד, לבית המקדש, לכלי המקדש. אבל בתוך תוכה של התורה, היא שתלה אותה ביד אומן. והיום, כאשר אנחנו מוצאים את הכוחות להפוך את האומנות לתוהר, גם בשירה, גם בסרט, וגם בקולנוע, זה מהפכה אמיתית. הסרט הזה יכול להיכנס למקומות שאנחנו לא יכולים להיכנס לשם. הסרט הזה יכול להגיע לכל מיני קבוצות, לכל מיני פלחים ומגזרים של אוכלוסייה שמעולם לא ראו בית מדרש.
ויכול להיות שכשיראו את דמותו של יהודה, שהוא עובר מן החפיף דיקיות הזאת של הצחוק, וכאילו הוא לומד, פתע בתאום, הוא מתמלא אהבה, הכל מתהפך אצלו. וראיתם איך נראה נציג הקרן בהתחלה, ואיך הוא נראה בסוף, לא יודעים מה שקורה איתו. ולכן דווקא בכיוון הזה, בדרך הזו, אפשר להגיע למגזרים עצומים של אוכלוסייה שלא היינו יכולים להגיע אליהם בדרך אחרת. וכך לאט לאט האומנות תהפוך להיות, והמילת הקסם היא טהרה. עכשיו, שלא תחשבו שאני סתם אומר שהתורה היא יד אומן. לפעמים ככה אוהבים להדביק לתורה הרבה מאוד תוארים, אבל לא תמיד באמת יודעים. ואני אדגים לכם איזה דוגמה אחת, שתבינו מהי האומנות שבתורה. ותדעו לכם שדווקא במקומות שבהם נראה כאילו פסוקים מיותרים ואין בהם חפץ, כי עם רשימה סתמית, שמה גנוזה אומנות ברמה מאוד גבוהה. והנה הדוגמה. בפרשת במדבר אנחנו רוצים פרשת מחנות ישראל. וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור, איש על דגלו באותות לבית אבותם, יחנו בני ישראל, מנגד סביב לאוהל מועד יחנו. ויש כאן רשימה ארוכה, והחונים לפני הגים משכן קדמה מזרחה, דגל מחנה יהודה, הפקודיהם, והחונים עליו, והחונים עליו, זה. רשימה ארוכה, ואתה קורא אותה רשימה, על פניה היא משעממת. נכון, היא נתונים חשובים, היא מלמדת אותנו איך היה סדר המחנות, צורה נהדרת, אבל לא מעבר לזה. אם אתם תסתכלו בזה, אתם תראו איך היא בנויה הפרשה הזו. שלושה שבטים בצד מזרח, שלושה שבטים בצד דרום, שלושה שבטים בצד מערב, ושלושה שבטים בצד צפון. אם כן, מזרח, דרום, מערב, צפון, ובאמצע אוהל מועד. זה היה הציור של מחנה ישראל. ומהו הציור של הפסוקים? שבעה פסוקים מוקדשים למחנה יהודה. יהודה ואחיו, שלושה. שבעה פסוקים. ואחר כך שבעה פסוקים למחנה ראובן. ביחד זה 14 פסוקים. לאחר מכן מופיע הפסוק המרכזי. ונשא אוהל מועד, מחנה הלויים בתוך המחנות וכו'. יש בפסוק הזה 15 מילים. כאילו היית אומר, יש פה 14, וזה הפסוק ה-15, ובתוכו יש גם 15 מילים. לאחריו עוד 7, ועוד 7 זה עוד 14. אתה פתאום מגלה 7 ו-7, 14. 7 ו-7, 14. באמצע הפסוק ה-15, אוהל מועד. המספר ה-15 הוא שם יודקה. שם השם. ומספר המילים הוא גם כן 15 מילים. עכשיו, איך פותחת הפרשה? בשני פסוקים. פסוק ראשון, 7 אותיות, וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור. פסוק שני, איש על דגלו באותות וכו'. כאילו הפרשה פותחת, היא פרומו. 7 ו-14. אתה תראה עכשיו 7 ו-7, שבעה ושבעה, יחד 14 פסוקים, ובסוף 14 פסוקים, ובאמצע פסוק ה-15. מה זה אומר? תביאמו ותתאמו בהר נחלתך, מכון לשבטך פעלת השם, מקדש השם כוננו ידיך. שני ידיים של הקדוש ברוך הוא, הם מכוננים את המקדש. מי הם ידי הקדוש ברוך הוא? יד בגימטריה 14. יד ועוד יד. 14 אלוהם מחנות ישראל מכאן, 14 פסוקים, ו-14 מכאן יד שמאל. ובאמצע המקדש, עם ישראל, שני הידיים של הקדוש ברוך הוא מניפים את המקדש. אתם מבינים מה שכתוב כאן?
בתוך הפרשה הסתמית הזאת, שיש ברשימה השמית, מופיעים עם ישראל כידי השם, כאשר הם נושאים את המקדש ובונים אותו. זה כאילו הקדוש ברוך הוא בונה אותו. כשאנחנו רואים שהמקדש השישי, הקדוש ברוך הוא יבנה אותו, זה לא מחויב להיות שהוא ירד מוכן לגמרי, אלא ידי השם זה גם ידי עם ישראל. עם ישראל מוציא לפועל את דבר השם. וכל זה במבנה מדהים שאנחנו רואים כאן. זה אומנות. אומנות ועדינות וחוכמה, אבל בעיקר העיקרים, שורש השורשים ויסוד היסודות דרך האומנות הזאת. אני רוצה לסיים את דבריי בברכה, קודם כל ברכה אישית לאלעד. אז בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ישפיע עליך שפע של ברכה, חוכמה, בריאות ושמחה. בעזרת השם, בקרוב גם נזכה לערוך לך את החופה. ואת כל התלמידים העיקריים, אוהבי תורה, לומדי תורה, שהתורה לא משה מפיכם, אז נברך אתכם במה שהקדוש ברוך הוא מברך. שהתורה לא תמוש מפיכם, ומפי זרעכם, וזה עזרכם, אמר השם מעתה ועד עולם. ולכל המסייעים והמחזיקים, שאי אפשר למנות את כולם. אבל באמת, כולם עומדים, אתם יודעים, הרבה טקסים, אני הייתי דואג לכל פרט. בטקס הזה אני באתי כאורח, אפילו לא ידעתי איפה אני יושב, אמרו לי, תשב פה, תשב פה. הנה הכרטיס. גם אני ערך. אז בעצם הכל נוהל בידי התלמידים, מאלף ועד תף, אפילו כל הסיומים, הכל היה בשבילי הערב עכשיו. הפסוק אומר, כי יפלא בעיני שארית העם הזה, גם בעיניי יפלא, אומר הקדוש ברוך הוא. ולכן אני אומר, גם אם אתם מתפלאים על הערב הזה, גם אני מתפלא בדיוק באותו מקום. ואני רוצה לסיים בדבר שכולנו היינו צריכים לפתוח. ותגידו כולכם יחד איתי, מה אשיב לאדוני, כל תגמולו יהיה עליי, כל זה שורות אשא, ושם אדוני אקרא. תודה רבה. חיים ושלום, כי אורך ימים, כן, שמו. ושנות חיים, אורך ימים ושנות.